סבא. דוד רוצה לדבר איתך. סבא, סבא. הנה. תקח, תגיד שלום לסבא. סבא. סבא. שלום דוד שלי. מה אתה רואה, דוד? מה שלומך דוד? איפה גדול סבא? איפה גדול שלי? פה הרכבת? הרכבת סבא? הרכבת סבא? איפה גורדון? איפה גורדון? יש פה גורדון. יש פה גורדון? יש פה גורדון סבא. יופי. יש פה גורדון סבא. אתה רוצה שיר? שסבא ישיר לך שיר? כן. תגיד, סבא תשיר לי שיר. כן. סבא, דוד רוצה שיר. מה זה? דוד רוצה שיר. שיר. תרדי אותה רון. קח אותה שוב למרום. נתכופף על עוד שטים. ונהיה בכל כך נתמודים. השמיים שית שמיים. שית. כוכבים משם נוריד, נמלא את הכיסים, מתנות לילדים. עוד שיר? זה גורדון. אתה רוצה עוד שיר? זה דייגו. זה דייגו? ומי זה? זה נחש! הנה נחש! הנה נחש! תראה לסבא. איך אתה הרגל שלי סבא? הנחש אוכל את הרגל שלך? איך אתה הרגל שלי סבא? איך אתה הרגל שלי אבא? נחש רעב. אולי הוא יאכל לך גם את האוזן? איך אתה הרגל שלי סבא? איך אתה הרגל הוא אוכל את הרגל שלך? איך אתה הרגל שלי סבא? הוא רעב. איך אתה רוצה עוד שיר? שסבא ישיר עוד שיר? אתה הרגל שלי סבא? הוא רוצה שתגיד, הנחש אוכל את הרגל שלך. מה זה? הנחש אוכל את הרגל שלו. זה תהיה של תומאס. יש לך מטריה של תומאס? סבא? אתה רוצה לפתוח את המטריה? כן. בוא נפתח את המטריה. תעזור סבא. בוא נעז, אני אחזיק את סבא. הנה, סבא דוד מראה לך איך הוא פותח את המטריה. מה הוא פותח? מטריה. מטריה של תומאס. תומאס הפך. תומאס נפל. אתה רוצה עוד שיר, דוד? אבא, אתה רוצה לשיר עוד שיר? כן? אתה רוצה עוד שיר, דוד? נצליח. סבא. הוא מראה לך איך הוא פותח את המטריה. יופי! יופי, דוד. תודה. אתה רוצה שסבא ישיר לך עוד שיר? כן. הנה, אז הנה סבא ישיר לך עוד שיר. סבא, אתה מוכן לשיר עוד שיר? כן. עוד שיר? כן. זה אבא סבא. זה 4, נכון. ענן היה קטן, עיוור, מלש, התחיל אוכל יום יום. עוד בת יום יום. טוב מאוד, אל חנן מוסר. הוא מבקש עוד. אני אשלח לך סרט, זה, תראה אותו סבא? רוקד. מה זה? מה זה? מי זה? מה זה סבא? זה כל התרופות שאתה לא מוכן אף פעם לאכול. מה זה? תוך זה. טוב, בוא נגיד שלום לסבא. כן. אבל זה כיף. כן. טוב, אז תודה על השירים. דוד, תגיד שלום סבא. שלום סבא. שלום דוד. ביי ביי. דוד חמוד. ביי ביי דוד חמוד. מה זה סבא? זה תרופה. נדבר גם עם... בוא תקבץ עוד סבא. טוב, לילה טוב.
להתראות. ביי אבל, בוקר טוב. טוב, מה זה אבא? זה תרופות. אני לא חושב שאתה רוצה לאכול את זה. מה זה? זה על הבטל. זה בשם בקבוק? Look, I ripped your bottle. אתה רוצה לאכול קצת? Oh, no. לא. טוב, ביי. I ripped you a bottle. I ripped you a bottle. טוב, בוא.